du Hamas tout à l'heure. קהל מתבקש להישאר. Asseyez-vous s'il vous plaît et continuons. Je passe maintenant la parole à Hagit Chen, la mère de l'otage איתי חן. אני מזמינה לבמה את חגית חן, אמו של החטוף איתי חן, ולאחריו את הזמרת עדן עולם. וגם הדבק של המשפחה. הילד שאוהב לשיר, לרקוד, לטפס על קירות. הילד שכולם כל כך אוהבים. נמצא כבר 124 ימים שבוי בעזה. איתי הוא מדריך בתנועת נוער, שחקן כדורסל מצטיין. 124 ימים שלא ראינו אותו, לא חיבקנו אותו, והלב של כולנו שבור לרסיסים. כולנו קרועים מגעגועים ומדאגה. רובי, אבא של איתי, האחים, סבא גדעון, הדודות והדודים, אתי ואורלי, גילי ודן, בני הדודים, ברית, ליאור, שרון, שני ושי, וגם גוצ'י הכלב שלנו, שלא מבין לאן איתי, שהוא כל כך אוהב, נעלם. נשיא צרפת ממך, אל תרפה. אני מתחננת אליך שלא תחדל עד אשר תסיימו לנסח את ההסכם שידליק שוב את האור בחיינו. כי העדויות הקשות אליהן נחשף העולם לא מותירות ספק. אין זמן, הזמן אוזל, הזמן אזל. ואם זה לא יקרה עכשיו, אחרי שכבר חלפו 124 ימים, כל רגע עלול להיות הרגע האחרון, לפני שיובד לעד הסיכוי להחזיר את כולם הביתה לחיק משפחותיהם. האם יש זמן שניתן להגדיר אותו כהזמן המתאים להצלת נפשותיהם וחייהם של נשים צעירות שעוברות התעללויות על בסיס יומיומי? זמן מתאים להצלת גברים צעירים במידה רבה לזעוק גם את זעקת האנושות כולה וכל תושבי העולם הזה וזעקת החברה האנושית, כי הרי הבנו שהעולם קטן. היום אלו אנחנו, ואם לא נעצור את קיומו של הרעיון המטורף הזה שחפים מפשע נמצאים בשבי של ארגון טרור, מחר זאת תהיה נחלתו של עם אחר במקום אחר בעולם. המאבק הזה הוא לא רק מאבקן של משפחות החטופים, זה מאבקו של העולם החופשי. מאז ה7 באוקטובר נכפה עלינו מאבק משפחתי לאומי להצלתו של איתי ושל כל החטופים. מיום ליום מתבהר לנו כי מאבקנו הוא עולמי. אנחנו זועקים כדי למנוע מטרור אכזרי להתפשט בעולם. ביום שישי ציינו את יום הולדתו ה-20 של איתי. זה יום קשה, זה היה יום קשה ועצוב. בחלומות הכי מסויטים לא דמיינו שדבר כזה יכול לקרות למשפחתנו. תמיכתם של המנהיגים איתם אנחנו נפגשים, והעובדה כי מנהיגי העולם החופשי מבינים שתפקידם וחובתם לקדם את שחרור החטופים נותנת לנו תקווה שהשמחה תשוב לחיינו, שבקרוב נוכל שוב לחבק את איתי האהוב שלנו, ולא רק לציין את יום הולדתו, אלא לחגוג ולשמוח מכל הלב. חייבים להחזיר עכשיו הביתה את כולם עכשיו. את כולם! את כולם!